שיש אינטרסים של האדם, בעיות של האדם וערכים של האדם. ובמידה שהאדם שייך לעם מסוים, זה גורלו, כן, שהוא בן עם מסוים, ושייכותו לעם הזה היא חלק מתוכנו האנושי, אז גם העם נעשה נושא של תכנים ערכיים. ואילו המדינה לעולם איננה נעשית נושא תכנים ערכיים, אלא היא לעולם נשארת בגדר אמצעי הדרוש לסיפוק צרכים ואינטרסים. היפוכו של כל מה שאמרנו, כמו חלל הדת, שאיננה אמצעי לשום דבר, אלא בשביל האדם הדתי היא עצמה הערך. ולכן עצם מציאותה של מדינה הוא מבחינתה דבר אינדיפרנטי מבחינת ערכית. כי מהותה של דת, ואני חושב שזה נכון לגבי כל דת, שהיא ניצבת מול המדינה. פירוש הדבר הזה שהפרדת הדת והמדינה איננה פרוגרמה פוליטית, אלא זהו רעיון מרכזי, לפי פונדמנטלי וחיוני בשביל הדת. דת שאין הפרדה בינה ובין המנגנון הנקרא מדינה. ואני חוזר, מדגיש את הדבר הזה. מדינה בשבילי אינה אלא מנגנון בלבד. לא שום תוכן ערכי. אם הדת נכללת תחום טיפולה של המנגנון הזה, היא עבודה. ואני יכול לספר לכם, שאני אספר את זה גם הערב שם במקום אחר, אבל הדבר הזה הוא מעניין. לפני, אני זוכר בדיוק 25 שנים, אולי כבר 30 שנה, הייתה לי פעם שיחה ממושכת מאוד עם דוד בן גוריון. היו בינינו הרבה שיחות במרוצת השנים. הם לא היו שיחות ידידותיות, אף פעם לא. ונתגלגלו הדברים בעיית הפרדת הדת והמדינה. ואמר לי, אני מבין יפה מאוד, למה אתה דורש בכל תוקף הפרדת הדת? ומהי מידת התוקף הזה? זה אשתדל להסביר לכם אחר כך תוך דקות אחדות. כן. למה אתה דורש בכל תוקף את הפרדת הדת מהמדינה? אתה מתכוון לכך שדת ישראל תהיה גורם עצמאי, להיות גורם עצמאי אשר כל שלטון מדיני יהודי יצטרך להתמודד עמו. ולכן אני לעולם לא אסכים להפרדת הדת מהמדינה. אני רוצה, ועכשיו שימו לב יפה, אני זוכר את המילים האלה, אני גם פרסמתי את זה אחר כך. אני רוצה שהמדינה תחזיק את הדת בידה. אני רוצה שהמדינה תחזיק את הדת בידה. בידה. ועל זה עניתי לו, ואני רוצה שדת ישראל תשתחרר משלטונך. השואל הבא.